Wunsch, ja, Schmo. Wunsch, ja, Schmo. Franz Wunsch. 1972, כאשר Wunsch עומד לדין על פשעים נאציים, את מוזמנת להעיד במשפט. This is my mother's writing. Very likely was her idea to contact Helena and ask her to come to the trial. עכשיו אני עומדת בפני דילמה. משטרת ישראל חוקרת אותי ומבקשת שאני אופיע במשפט. אימו עליי כל הזמן בטלפון. מחר בשש בבוקר שאת יוצאת, את כבר לא תחזרי חיה. את הולכת להעיד ולהציל אס-אס. זה לא פייר. היא צריכה להגיד מה שהיה. בן אדם שהציל אותך, או להעיד כיהודיה גאה על פשעיו של אותו האיש. מה את עושה?